חבר הכנסת אראל מרגלית, המחנה הציוני, מצטרף אלינו מכאן. שלום חבר הכנסת אראל מרגלית. תורים טובים. יכולה להניח שאתה בקלות יתחבר לשאלה שנוגעת לביקורת על ההסכם שזה אתה פרס באוזנינו ראש הממשלה. כן, קודם כל אני רוצה להגיד, אין פה אופוזיציה וקואליציה. אני חושב שהסכם עם טורקיה, ואמרנו את זה שנים, הסכם עם טורקיה הוא חיוני למדינת ישראל, והוא אסטרטגי גם ברמה הכלכלית, גם ברמה הביטחונית, ואמרנו את זה הרבה מאוד זמן. אבל נשאלת השאלה, למה חיכינו שש שנים, ומה קיבלנו בדברים שכואבים לנו ביותר מול החמאס בשש שנים האלה. ואני חושב שבעניין הזה, נתניהו נתן לנו שיעור איך לא מנהלים לצערי מסע ומתן. כי שני דברים. אחד, לגבי חמאס. חמאס קיבל, בגלל מה שלא כתוב בהסכם, לגיטימציה מפורשת להמשיך לשהות בטורקיה, שמשם הוא מנהל הרבה מאוד מהפעילות שלו. לא, יש סעיף ספציפי שמדבר על מניעת פעילות של החמאס מטורקיה. זו הבטחה טורקית בהסכם. אתה יכול להגיד שאולי הם לא יקיימו אותו, אבל זה אחד מסעיף ההסכם. לא, אבל כרגע יש כמה אנשים שנמצאים שם, יש שם את אל ארורי, שאני יודע שאומרים שהוא לא כל הזמן בטורקיה, אבל הוא כל הזמן נמצא בקטר וחוזר לטורקיה, ואנחנו רואים את זה. יש את טייסר סולימן, מואג'יד אבו קטיש, אנשים שהם טרוריסטים מאוד מבוקשים, שימשיכו, וכלומר לא קיבלנו הבטחה מפורשת שהם ייצאו מטורקיה וימשיכו לעבוד שם, נמצאים וימשיכו לעבוד מטורקיה, ויגידו שהם לא עובדים בטרור, יכול להיות שהם יצטרפו לוועדת הקישוט של החמאס, אבל לנו קצת יהיה קשה להאמין לזה. זה דבר אחד. דבר שני זה הנושא של מעשים במקום דיבורים, שנתניהו תמיד טוב בדיבורים, אבל כשאנחנו רוצים לראות מעשים מהצד השני, הוא לא יודע לדרוש אותם. כדי להראות את ה-good will, את הרצון הטוב, ישראל הייתה צריכה לקבל מידע. הרי אתמול הוא נפגש עם חלד משל, זה לא הטורקי. אתמול רדואן נפגש איתו. ישראל רוצה לקבל פרטים מדויקים לגבי החיילים הנהדרים. ישראל רוצה לקבל פרטים מדויקים לגבי כל אותם דברים שהיא רוצה עליהם תשובות. זה דבר אחד. דבר שני זה הארגון הזה, IHH. בעצם זה ארגון טרור שמוכר על ידי מדינות שונות בעולם כארגון טרור. אני שואל את עצמי, למה אי אפשר היה לסייג את זה שאותו ארגון לא יקבל את ה-20 מיליון דולר כחלק מההסדר, או 21 מיליון דולר כחלק מההסדר הביטחוני? בסופו של דבר היה אפשר לתת את הכסף הזה להרבה מאוד דברים אחרים. רדואן אחרי זה יכול לעשות מה שהוא רוצה. אנחנו לא רצינו לתת מתנות בחזרה לארגון טרור, ולצערי הרב זה מה שבסופו של דבר קרה. אז אם רצינו לתת את כל זה, אפשר היה לעשות את זה לפני שש שנים, לא היה צריך לחכות. אם חיכינו שש שנים, מה השגנו? ומה שאני אומר, אתה לא רואה את זה כהסכם טוב לישראל היום, כפי שהוא, אגב, שלי יחימוביץ' ממפלגתך בהחלט אמרה שההסכם הוא טוב. אני רואה, בכל מה שאנחנו עושים פה במזרח התיכון, אני רואה ציר של מתונים ומדינות מתונות שיכולות לעבוד עם ישראל נגד הקיצוניים. אז אי אפשר בהסכם שבו אנחנו מנסים להגיע להסכם עם מדינה שאנחנו רוצים לראות במתונה, שהיא נותנת לגיטימציה לארגון טרור להמשיך לפעול מתחומה. ועכשיו, אני בעד שיקום של מים בעזה, ובזה אני מסכים עם ראש הממשלה. אני בעד השיקום כדי שיהיה שם חשמל ושיהיה שם חיים נורמליים לאזרחים. אבל מול החמאס, מלחמת החורמה חייבת להימשך. תודה רבה. גם אחרי ההסכם עם טורקיה. תודה רבה לך, חבר הכנסת אראל מרגלית, המחנה הציוני, ושלום לך.